או שאני אכפת בפוטו, תעודות זהות כחולות, או מה שזה לא יהיה. כל המספרים יכולים לנוע למעלה לכיוון שערבו לזינוק, אנחנו רוצים להוציא אתכם בזמן. לא נשכח לשתות כשאתם חוזרים, רוצים אתכם כולכם בריאים, ומי גם בסיום. כמו בסיום נמצאים בשער הזינוק, או לסיומים נמצאים בשער הזינוק, סיום, סיום, שער הזינוק, וסבילי. אז אנחנו מזמינים את כל השערות ואתם לתת עכשיו החוצה. הסיום דבר. עוד כמה, יש 3 קילומטרים, יוצא 3 קילומטרים. נחכה לנו. אתם מוזמנים לצאת 10 דקות לפני.